אוקיי חברים, אז ברוכים הבאים לפרק השלישי במשימה הישראלית. אם אתם לא מכירים את הסדרה הזאת, תבדקו בדסקריפשן למטה, יש את הפרק הראשון, תבינו את הקונספט. אבל בקיצור, אני לוקח את החבורת קסם הזאת ומנסה לזכות איתם בטורניר של הגולד קאפ. אז אני, אחרי שנכשלתי כבר בזה פעם אחת, כאילו עפתי בחצי גמר, ישבתי וחשבתי, ממש חרשתי את העניין, ישבתי שעות וחשבתי איך אני יכול לנצח עם הקבוצה הזאת את הטורניר גולד קאפ נגד קבוצות שהן הרבה יותר טובות ממנה. אז אמרתי, הדרך היחידה זה פשוט לשחק מגעיל, אז אפילו לבשתי חולצת דרייפיט במיוחד בשביל הסרטון, בגלל שהולך להיות פה סוואטי. כן, זה נשמע הרבה יותר מצחיק בראש שלי האמת. כן, בואו נתעלם מזה. קיצר, אנחנו בשלב רבע הגמר, ובואו נלך לנסות לחפש משחק. האם נגיע לחצי הגמר? רק אם נהיה מספיק מגעילים. אוי, קרה נס, אני לא מאמין אשכרה מצאנו משחק. וואו, אחרי שעות של חיפושים. אולי יש אלוהים? אולי אלוהים עם היהודים אחרי הכל? אוקיי, זיגי אף סי. לא, לא, אין אלוהים. מה זה הקבוצה המטורפת הזאת, יא בן? יואו! תיאגוס, מה זה? כל שחקן כאן מטורף, איך אני אמור לנצח אותו? האם הוא באופסייד דמרי? תסיים את זה דמרי! עומר! האם זה גול? האם זה גול? לא זה אופסייד, נכון? היינו קבוצה! כבר הייתי בטוח שהוא... איזה בסה, אני שמח שזה קורה, כי אני כבר חצי מתלהב כזה, ואז זה מבאס אותי. אבל... האם היה אופסייד? ברגע המסירה... כן, היה אופסייד, היה. אני לא יכול לטעון לאנטישמיות עכשיו שמראים לי את הריפליי. את האמת שאם לא היו מראים את הריפליי כנראה הייתי אומר שהם אנטישמים אם נהיה אמיתיים פה. אבל כן. לא. דמרי? דמרי, סיים את זה! לא! לא! שיט! איך הוא החטיא את זה נגד קבוצת הקארד? אני חייב לקחת כל צ'אנס שיש לי, אבל זה טוב, אנחנו מתחילים לקבל צ'אנסים. אבל דמרי! תביא לי את הסייף. רק שאת בעל הבית. מה קרה? מה? כמה את מרוויחה פה? 2,000 שקל? אני אתן לך... למה אתה צועק? למה אתה צועק? למה? זה לא מעניין אותך! אני עכשיו נזמנה לך משטרה! תגביה דמרי, תנגח את זה! עומר! עומר! דמרי! הגמל הזה הצליח להתרומם מול כולם ולשים את זה ברשת, לא יאמן, סנסציה! הולי ש... מה זה היה? אין לי מושג איך הוא הצליח, בכלל שעשתה רמה שטוחה כזאת, כי הוא די גמל אם אני זוכר נכון, וואו, הפתיע אותי, כיפר על הטעות שלו קודם. I will take that, אבל איברהים בעיטה חופשית זה מסוכן. וגם... רגע, מי זה? מה הוא עושה? שיגיע לי את השכל, נו! תחיל את דברים את הבועט, ילד. נו כבר! אין לי את כל היום! וגם החטאת. אפס. רפאלוב? רפאלוב! שוואי! איזה לונג שוט ברפאלוב במשקוף אם זה נכנס! פאק! דבור? יש! וואה! איזה שוט של דבור! מה לעזאזל? הולי שיט! אוקיי, אז אמרנו שהולכים לסוואטי, נכון? סטייל מוריניו, מוביל 2-0, פארק דה באס.
כן, כן, אני מגיל, אבל אני חייב להיות מגיל בשביל לנצח את הטורניר הזה, עם החבורה הזאת. רפאלוב, יא אומן, רפאלוב, יא נשמה. רפאלוב, האם הוא עושה פה משהו מדהים? איזה דריבל יש לרפאלוב, שיהיה לי בריא. אוקיי, מחצית, הצלחנו להגיע למחצית ביתרון, שזה כבר משהו חיובי. אני די שולד במשחק. ויאללה, בוא נמשיך להיות סוואטים עם פארק דה באס. מוריניו היה גאה בי. לא שהוא מכיר אותי, אבל לא היה גאה בי. תמרי. אומר. והוא עצר בן. אני רואה אם אתה עושה שם, זה גם צריך סוואטי, אתה עוצר לי בדיוק כשאני באמצע מהלך. איי, אין לך בושה. עכשיו אני הולך לחכות ואז הולך לחטוף את הכדור, נכון? ככה זה עובד? כן. איך התגלגלתי לשחק באולטימייט, עם איזה כיף זה. פשוט ענוג. רעלם היונת הישראלי, הוא גם זיין על, הוא גם גבר על, והוא גם שחקן על, אז כן, והשחקן על הזה כרגע דפק לי גול, אז איך תסתיין עם רימוביץ'? אוקיי, דבור, דבור! סיים את זה! סיים את זה! איי, עצירה טובה, עצירה טובה, אבל... אה, זה בכלל סירגו גואל, שער, זה לא די גואל, בספדיחה. נא תחו תרים את זה. עושה פה קרן טובה. Who the fuck are you? I don't know. סיים את זה! מה? מה? חתיכת אפס! רפאלוב! אתה מנושל מהנבחרת. זהו. צא בחוץ. צא בחוץ, ילד! איך הוא החטיא את זה? איך הוא החטיא את זה? אוקיי, סוואטי. ועוד קצת סוואטי. בוא נזיע קצת. לא הזעתי מספיק, לא הייתי מספיק סוואטי, והסוואט ניצח. המגילים בסוף מנצחים, ככה זה ב-15 אולטימטים, ואם אין לי את איברו ודומביה, אז לפחות יש לי את הטכניקה של הבזבוז זמן שהשתמשתי בה. ואתם יודעים מה, אני גאה בזה, אני לא מתבייש, אני לא מתבייש בלהיות סוואטי. לנבחרת ישראל אין לי ממש ברירה, ואם אני רוצה לנצח את הטורניר הזה בכלל אין לי ברירה. וכן, חצי גמר, יאללה. אוקיי, אז החלטתי לצ'פר את השחקנים שלא יגידו שאני לא משקיע בהם, ואני הולך לקרות להם פיטנס קבוצתי. אוקיי, זה בטח סתם יקר, נכון? מה להזזל? מה זה היוקר מחיה הזה? ביבי הביתה, אני צריך לצאת החוצה לרחוב להפגין נראה לי לדבר הזה. מה עובר על אמא שלי, היי? אני רואה את עצמי בחוץ עם שלט. הסקווד פיטנס יקר מדי, תורידו מחירים, ישלחו אותי לאשפוז בשער מנשה, אוטומטית. אבל מה זה החרא הזה? כאילו רציני, כמה זמן נצחקתי פיפה שזה עלה כל כך? אני זוכר שזה היה עולה, לא יודע מה, איזה... נער, 500 קוינס בביינאו שהיה כל הזמן, עכשיו זה 5,000. מה היה? בעל הבית השתגע? טוב, אני אחסור בכם את השעמום הזה שאני צריך למצוא איזה אחד בזול כי רציתי להשקיע בהם, אבל לא למשקן את הבית בשביל זה. אתם תראו אותי שוב שאני אמצא משחק. אחרי חיפושים רבים מצאנו משחק וזה נגד סעודי, שזה עוד בונוס, כי זה יהיה מצחיק לראות אותו מתעצבן אם הוא יפסיד, וזה חצי גמר, לא יודע מה איתכם, אני מתרגש. BPL, ורגס, קוסטה, טורי, לוריס, קלישי, ווקר, סנצ'ז. קבוצה טובה, לא מבין למה הוא סנטה, סנטה ענתה כלמיד הזה, אבל קבוצה טובה. ובוא נמשיך להיות סוואטים וננצח איכשהו. נלך אולטרה דפנסיב בהתחלה. אז מי מכניס? נאמר וזה דומביה פיקבר בו. וואו, פשוט פנטסטי, כאילו הקבוצה שלו הייתה מספיק טובה עד עכשיו. לא, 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 הנה דומביה, עוד פעם דומביה הזה עושה לי צרות. עכשיו הוא הולך להשתיק אותי ולהראות את כל הריפליים, ולמה? כי הוא סעודי. אני אמא, אני אמא, אני אמא. איי, חלאס, שחרר. הבנו, פלסטין קבוצה, לא צריך בשביל זה להתחיל עכשיו לעשות שטויות בפיפה. דומביה, בא להיות בלם, מה לעזאזל? אוי, כל נפש, עכשיו בטח גם על פארק דה באס או משהו. אוי, ברוי, ברוי, סווטרדו. ולי אין לי ברבולה במה הספסל, יש לי רק את
תומר חמד. גדול. גרשון כדור ארוך, גרשון. טוב גרשון. דבור. תן שוט. וואו, זה היה עקום ברמות מפחידות. זה היה עלוב. הייתי בטוח שזה יהיה איזה גול מטורף, אבל לא. אוקיי, הסעודי שולט, והכסף של הנפט כאן לא קבוצה הרבה יותר טובה משלי. ומה הוא עושה? הייתי בטוח שזה גול עצמי. חבל. לא יכול להיות נחמד. מה, הוא ברצינות הולך להניח עכשיו את הכדור ככה, כאילו לא מספיק הוא על פאק דה בס. כאילו מילא אם אני הייתי עושה את זה, כי הקבוצה שלי הרבה פחות טובה, אבל שהוא משחק נגד קבוצה כזאת גרועה, הוא עושה ככה, איזה קוקסינל, לא יאמן. בסדר, הבנו שפלסטין כבושה, כמה תמשיך להתעצבן על זה? חבל. איכס, איכס, איזה גועל נפש, איזה גועל נפש של ילד! לא, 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 נו באמת! איזה גול בולשיט, איזה גול בולשיט, אשכרה נתחו, גרשון הרים לו לבולה, איזה שטויות, איזה שטויות, איזה בולשיט של משחק. אוף, עיבר בו. טוב, יאללה, אולטרה טיימינג, מה יש לי להפסיד? חוץ מאת הכבוד שלי. אתר, אלירן, שולד הזקנות. לא, לא לשם, התכוונתי. אוקיי, אוקיי. שים את זה ברחבת הרשת? לא! לא! בן סער! אני לא מאמין! כמה אפס הוא יכול להיות? איך הוא הצליח להחטיא את זה? אני לא מאמין עליו. איזה אפס. זה רבי שם. אוקיי. דמרי? רפאלוב? יש! יש! 2-1! יש לי סיכוי. רפאל מחפר על התנות הנוראי של המשחק קודם, ואשכרה יש לי סיכוי פה נגד הסעודי הבן הזה. וואו, אם אני הולך להצליח אותו זה כל כך תענוג אחרי כל מה שהוא משחק עם הגיל. הנה עכשיו הוא מבזבז את הזמן, איך אני מכיר את החתיכת אפס הזה. הוא הולך פה לבזבז את הזמן שעות, או שפשוט יש לך כדור לוי בארבו. אוקיי, אוקיי, פאק, דמרי תמסור את דבור, סיים את דבור. יש! יש! חברים! סנסציה! 2-2! אני בהלם! מה זה? אני נחנק נראה לי! הולי שיט! מגיע לו! מגיע לו לחתיכת מניאק הזה! זה קרמה! זה פאקינג קרמה! זה לא, הוא לא מגיע לזה. אוקיי! אז 90 דקות נגמרו. מזל שהבאתי להם פיטנס לפני זה, אחרי זה הם גמורים עייפות. ואם אני אעשה חילופים, נראה לי גיא אסולין ייכנס במקום בן סער, וזהו. פאק, יאללה, הערכה. האם יש לנו סיכוי כאן, או האם שנמעד עוד פעם בהערכה, כמו פעם קודמת שהגענו להערכה במשחק הזה, כבר נראה לי שזה וחצי כבר. דבור? דבור! פאק, איזה הצלה! שיט, וואי. יש לי הרגשה שאני יכול לעשות את זה. שלח אותו! דבור? דבור? פאק. ודמרי? סיים את זה? לא! איזה החטאה? פאק, פנדל! פנדל! מה? לא, כלום. פאק, איך הוא החטיא? איך דמרי החטיא את זה? אוקיי, מחדש. התקפה חדשה. איזה כדור. עשו לין. מה? מה זה היה? פאק. מה? למה הוא לא נגח את זה פשוט? היה לי פה שתי זמנות ענקיות לעשות. 3-2, לא, לא. זהו שלך, הנעימה. הנעימה שלך, טוב. אוקיי, אסולין. אסולין, נכנסתי אותך בדיוק בשביל המצב הזה. אסולין, יו! פאק, שיט, אני צריך להגיד, אני רגיל. אוקיי, דמרי. רפאלוב! רפאלוב! עוד הצירה, עוד הצירה של השוער שלו. לא יאמן. אוקיי. פאק. דבור. בעיטה, דבור! לוריס, כמה טוב הוא!
פאק, הוא מציל כבר איזה 20 צ'אנסים בטוחים שלי. אוקיי, מורי בא להתקפה. תגביע את זה. דבור. לא! לא! עוד החטאה! מה, היה נבדל? כן, היה נבדל, אוקיי. בסדר. פורה של אתה, אוקיי. אתה, אין דרך לפתת על זה. דבור! זהו, זה חייב להיות בפנים. חייב! יש! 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 פאק! 3-2! דבור! ענק! ענק דבור! פאק. אם נשים פה עוד אחד? לא. אוקיי, פארק דה באס. פאקינג פארק דה באס. יש! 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 אני לא מאמין. אנחנו בגמר. אתם מאמינים? אנחנו בפאקינג גמר. היינו... הוא הביא עליי 2-0. הכניס אותי ברבו. את דומביה. זה לא עזר לו. אנחנו פשוט יותר טובים. עם סגולה. עם סגולה. עם הספר. עם מיוחד. מונס דבור עם משחק חייו. פאק, כמה זנות היו לי גם. כל כך מגיע לי לנצח את המשחק הזה. ואנחנו סוף סוף בגמר. ואתם תראו אותו בפרק הבא. כן, חייב לעוף. אבל... וואו, פשוט וואו, זה מה שיש לי להגיד על המשחק הזה. יאללה, ביי חברים, שמרו על עצמכם. למה אמרתי שמרו על עצמכם? עכשיו אני נשמע כמו סבתא שלכם. היי, את, תני לי סימן. נינה, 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 נינה. אישורי שירה מדופלמים יש לי. יאללה, אוקיי, אמרנו סוואטי, נכון? אז בואו נתחיל להיות סוואטי. מה, אפילו להיות סוואטי אני לא מצליח, הנה, אלדינה! זה אפס אני, נו! No.